מה קורה חברים? מסתכל היום על שואב רטוב יבש של לארסר M3. זה בעצם מוצר סיני שהגיע לארץ ברצון לתת איזשהו פתרון שואב זול. 500 ש"ח בסל וקופונים. מהתרשמות שלי ומקריאה ברשת, הוא נמכר יפה בכל מיני מקומות בעולם. יכול להיות שיש לנו פה בעצם אחלה מציאה בכלום כסף לשואב שוטף, בעצם כל מי שאוהב אחרי הילדים, ארוחות ערב, ניקיון די בקלות, במקום איזושהי התעסקות מרובה עם שטיפה. הופלה. בעצם כמו רוב השואבים, הוא מגיע עם עמדת הגינה, שבעצם גם מבצעת שטיפה. יש לנו מתן ישראלי תקני. בואו נפתח אותו, נחבר הכל, נמלא מים ונתחיל את הסקירה. בואו נסתכל קצת על העיצוב של המוצר. בעצם מכל המים המלוכלכים מגיע עם פטנט כזה שזה יפה, שכל הלכלוך בעצם נאסף פה, שערות של כלב, אוכל, ובעצם מפריד את הנוזלים מהלכלוך. מגיע לנו פילטר למעלה, פילטר נוסף להחלפה, בעצם מתחבר ככה יפה ויושב פה בפנים. יש לנו פה מברשת, בעצם יש פה כפתור להוציא אותה והיא נשלפת החוצה, ואז בעצם אפשר לנקות את החורים. מבחינת כפתורים, יש לנו בחלק העליון שלו כפתור ניקוי עצמי, כפתור שינוי מצבים וכפתור הדלקה. מבחינת המוצר יש לו אחלה צג שבעצם מציג את המעבר בין הנתונים. באמת אהבתי את הצג, נראה יפה יפה יפה, לא שוקל מדי, קליל מדי. הוא מסביר, נקבל אותו. מבחינת שכיבה הוא מגיע בעצם עד לא יותר מדי, אבל הוא מגיע. בין רהיטים אפשר עד איזושהי רמה מסוימת. בחלק האחורי מיכל המים אנחנו נשתמש בחומר ללא הקצפה, כמות די קטנה, לא כמות גבוהה במיוחד. בואו נחבר. אפשר לראות שמיכל המים הוא לא גדול במיוחד, מניח שמספיק לשטוף אחרי ארוחת ילדים וכל המסביב. בואו נעשה עליו סיבוב, הילדים בדיוק סיימו לאכול, הכל פה קצת מטונף, ונראה קצת את הבחינה שלו. אז אם נסתכל על הרצפה, הילדים סיימו לאכול, יש פה הרבה נופת. בואו ניקח אותו לסיבוב, שמים את הרגל, מוציאים, מדליקים, מצב סמארט. אני חייב להיות שהוא ממש קל, הוא ממש מרגיש כאילו לא צריך להתאמץ, הוא קליל מאוד, שזה כיף לאללה. לא רועש במיוחד. צריך לראות את הסימני מים והסימני ייבוש בהבדלים. שהוא מרגיש לכלוך, הוא מרים עוצמה. פה יש הרבה אוכל.
קטעים יותר קשים, פה בכוונה שמרתי את זה. בבוקר בעצם אכלו פה ארטיק, זה התייבש נורא. פה ממש ג'יפה כבר יבש. בואו נראה איך להתמודד עם ג'יפה יבש. נשים אותו על מצב מקס. ניקה בקלות. בלי שום בעיה. ובגדול, הילדים סיימו לאכול, הרצפה מבחינתי מבריקה. אין איזה שם משהו שנתקלתי בו, או עושה את זה ממש ממש טוב. מבחינת המכל מים, בעצם זה הכמות שנשארה אחרי הניקוי. בואו נפתח את המכל ונראה את כמות הלכלוך. יש לי גם כלב בבית, אז השערות אמורות להיות בעצם הרבה יותר גבוהות. מבחינת ניקיון, אפשר לראות שבעצם השתי חלקים שיש פה זה ממש ממש נחמד שזה מופרד. זה מקל על הניקיון. מה שבעצם אפשר רק לשפוך את זה, בואו נשפוך את זה פה, שתתהרוג אותי, אבל לא נורא. אפשר לראות את הלכלוך. בעצם הניקוי לא כזה מסובך, שוטפים, מרוקנים. מברשת, לפתוח פה ולנקות, כרגע אין יותר מדי, אז אין מה. חלק כזה מרוקנים, מחזירים. אפשר לראות את כל עניין לשאיבה. אז המכל הזה הוא בסדר, המכל הזה יחסית קטן, הוא לא גדול במיוחד. מבחינת החלת הגינה היא די פשוטה, יש לה ניקוי עצמי, אבל אין לה חימום. משהו שראיתי בגרסאות אחרות, די פשוט, מתן, מתחברת בחלק הזה, בעצם מבפנים היא ניתנת. אוקיי, יש ניקוי עצמי, יש לנו את המברשת לנקות, גם פה יש, בחלק הזה זה יוצא החוצה, יש פה סכין, אוקיי, יש פה סכין, בעצם אפשר לנקות את השערות מתוך המברשת. אוקיי, מבחינת ניקיון עצמי, יש לנו פה כפתור, אנחנו לוחצים עליו. יש לנו פה בתצוגה, בעצם המברשת מתחילה להסתובב. הוא עושה את הניקוי. אפשר לראות מים מתחיל לצאת. לסיכום, המוצר באמת מבחינת מחיר די שובר שוק, 500 שקל, אני חושב שהוא נותן אחלה תמורה לכל מי שלא רוצה עכשיו להוציא איזשהו סכומים אסטרונומיים על איזה שואבים 2,000-3,000 שקל, משהו זול, רווקים, אנשים שפשוט כמוני מיואשים מילדים קטנים שאוכלים לכל עבר. אני לא מוצא פה איזשהו פגם, איזה משהו מיוחד שהוא לא עשה. בסוף זה מוצר פשוט, שואב, שמסוגל גם לשטוף וגם להרים אחריו וגם לנקות אחריו. הוא עשה את זה בלי בעיה, אני יכול לעשות עוד כל מיני ניסיונות עם קטשופ ושטויות, אבל זה מרגיש לי די מיותר, כי בסוף הוא פשוט עושה את מה שהוא צריך. אז זה לא הטופ, אבל מי אמר שכל אחד צריך את הטופ, אז מי שמחפש, אחלה יציאה.